Girl, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerk it like Miley. Don't pop it like Miley. חברים, כאן סטיילין ישראל, והיום קיבלתי מתוך חדש מאליקספרס, כי נעליים חדשות, זה סרטון ראשון בערוץ, חדש בערוץ. אני לא יודע אם זה חיקוי, אבל אם זה חיקוי, זה חיקוי ממש ממש טוב, אני פתחתי את זה כבר. ועוד, יש אתם רואים שפה אדידס, יש פה גם אדידס סקייטבורדינג, יש פה גם מטה, שזה אחד החשובים. $36 זה בעצם בערך 130 שקל, 160 שקל, שווה לדעתי כל שקל. זה מתחיל ככה, זה כאילו סטן סמית, זה ככה עדיף הסופרסטאר, אבל בסדר. פה גם יש לנו אדידס, אבל מה? פה בפנים רשום Made in Vietnam. אם אתם יכולים לראות, ובעיקרון עד כאן חברים, וואי נעל סקייט בעיקרון, אבל אני לא יודע, יכול להיות שאני אמכור אותם.